ועכשיו, למחקר רחב יריעה, שבוחן את יעילות תוכנית רואים רחוק בבניית מיומנויות תקשורת, כישורי הסתגלות וכישורים חברתיים. יעל לוסקי, אשר מנהלת ביד רמה את כל הנעשה בקריה על 70 חייליה, מרכזת את תחום התקשורת בתוכנית, ולא רק את תחום התקשורת, מוצאת גם זמן לעשות דוקטורט, והיא תציג רק חלק יחסית קטן מהממצאים, כי המחקר הוא באמת מאוד מאוד רחב. אז שלום לכולם. לדבר במגרש הביתי זה אולי יותר נוח, אבל זה הרבה הרבה יותר מרגש. ולכן ככה הקול שלי קצת רועד ואני באמת מאוד מתרגשת לדבר על המחקר הזה בפניכם. כבר דיברתי עליו קצת בכנסים אקדמיים מהשנה ואני חושבת שאני יותר מתרגשת עכשיו, אז cut me some slack. טוב, אז יאללה. באמת אני חושבת שהרבה מהתכנים שדיברו ביום הזה, אני ישר ראיתי איך זה מרים לי להנחתה למחקר הזה. אפרת כבר הציגה אותי, אבל אני אגיד שזה באמת מחקר שאני עושה במסגרת דוקטורט באוניברסיטת אריאל, בהנחיית פרופסור אסתי בן יצחק. בחלקים ראשונים של התוכנית הנחתה אותי גם דוקטור גילה טובול מהקריה האקדמית אונו. ומה שאני אציג היום קשור מאוד, עוסק בקורס ההכשרה המקצועי שכולכם עברתם דרכו וחלקכם ממש ממש עושים זאת בימים אלה, אבל הייתי רוצה גם להראות לכם קצת מעבר במספרים איך נראה קורס ההכשרה במצגת ולא ביום יום. כשבעצם המטרה שלנו בקורס ההכשרה זה, יש לנו מטרה משותפת, יש דרך שאנחנו רוצים להגיע אליה, ואנחנו רוצים לבחון מה קורה שם בתהליך הזה. אז כמו שכולם יודעים, אז לתוכנית הורים רחוק יש 5 שלבים, וכמו שאמרתי, המחקר הזה מתמקד בקורס ההכשרה. מה המטרה של קורס ההכשרה? המטרה היא הכשרת חניכים לשירות צבאי במקצוע יהודי בסביבה מדמה מציאות צבאית. אוקיי? אנחנו, יש לנו יעד מסוים, וכל דקה ושנייה בקורס וכל מילה שמדוברת איתכם חושבת את היעד הזה. בכל קורס, אנחנו בכוונה קוראים לזה מודל קורס ההכשרה המקצועי, כי בעצם עם השנים הסגל המקצועי של התוכנית לדורותיו, בהובלת אפרת, וככה עם טל וליאורה, בנינו מודל, מודל התערבות ייחודי, שיש לו מאפיינים שונים, וקצת נראה את המבנה שלו. יש 2 מגמות מקצועיות בכל קורס נכון להיום, הוא עורך 12 שבועות, 5 ימים בשבוע ו7 שעות ביום. יש סגל אזרחי שמנהל את הקורס, מנהל קורס ומנהלת מקצועית, 2 קליניות תקשורת, 1 לכל מגמה, 2 מרפאות בעיסוק, 2 מטפלות רגשיות, מורה לאסטרטגיות למידה, מורה ליוגה ומנחה למורשת קרב. ואנחנו עובדים ביחד כמובן עם סגל צבאי, יש מפקד קורס וסגל פיקודי מקצועי, לא כתבתי, תראו כמה אנשי צוות. בסך הכל 420 שעות שמחולקות חצי חצי, 210 שעות לחומר המקצועי שאתם לומדים ו-210 שעות לכל המעטפת להכנתכם להיות חיילים בכל המשתמע מכך, תפקודית, תקשורתית, רגשית. ההתערבות נעשית במסגר גם קבוצות ומפגשים פרטניים. הרבה מהשעות שלנו, אנשי המקצוע, מוקדשים גם להדרכת המפקדים, לישיבות צוות, הרבה חשיבה על הדרך שאנחנו עושים את הדברים, וסיור צפון אחד. חלק מהמודל. אם נתמקד יותר בתכני קורס ההכשרה המקצועי, אז כמו שאפרת אמרה, אנחנו עובדים במודל טרנס-דיסציפלינרי. זה אומר שלכל אשת מקצוע או כל מפקד מקצועי יש את התחום שהוא מוביל, אבל אנחנו עובדים בשיתוף פעולה כל הזמן
כדי בעצם לדייק כל אחד את תחום העבודה שלו, כשכל הזמן המטרה עומדת לנו בראש, להכין אתכם להיות חיילים, עובדים, מתפקדים, מתקשרים, שיש לכם, שאוהבים את מה שאתם עושים, שאתם מאושרים, שיש לכם איכות חיים טובה, אוקיי? משמעות. ובעצם אפשר לומר שיש אולי חמישה, ככה ניסינו לחלק חמישה סוגים, יש את החלקים המקצועיים כמובן, יש את החלקים הצבאיים שיותר מדברים על צה"ל ועל איך מתנהלים בתוך צה"ל, מיומנויות שצריך, אם זה מיומנויות עבודה, תקשורת, עצמאות, תמיכה רגשית בתהליך הזה, אימון גופני ויוגה להרגעה. והנה הצצה על הכאב ראש של אייל. אוקיי, ככה נראה לוז. שבוע אחד. המון צבעים, המון תכנים שמשתלבים אחד עם השני, כי אנחנו באמת לא רואים את זה, אנחנו לא רואים את התכנים כנפרדים אחד מהשני, אלא הכל שזור ביחד. הרבה פעמים קלינאית התקשורת נכנסת לשיעור של המפקד. המפקד נכנס לקבוצת התקשורת, אוקיי? כי אנחנו צריכים לעבוד ביחד בשביל להתכונן לעבודה בצבא האמיתי. לא צריך מחקר בשביל להגיד שקורס ההכשרה הוא משנה חיים. כל אחד מכם, אתם עדויות חיות לסיפור הזה. גם אנשי הצוות והסגל שכל אחד מאיתנו שעבד בקורס ההכשרה מרגיש את זה יום יום. הטקס הוא כל כך מרגש. אלו באמת 12 שבועות מאוד מיוחדים ומאוד מרגשים וייחודיים במינם. ובכל זאת, אנחנו כן חושבים שחשוב לחקור את התהליך הזה, לראות את התהליכים שקורים. ובמחקר שלי, במחקר הזה, בחרנו להסתכל על קורס ההכשרה בשני מדדים תפקודיים. זאת אומרת, אם עד עכשיו דיברנו על להסתכל על התהליך מבחינת איכות חיים, ולהסתכל על הזהות, ולהסתכל ודיברנו על משמעות, אני פה כדי לדבר יותר תכלס, אוקיי? אנחנו צריכים לעבוד. ובשביל לעבוד צריך גם כל מיני דברים צריכים לקרות גם ברמת המיומנויות שלנו. אז בחרנו את המשתנה של התנהגות מסתגלת, שאני תכף אסביר מה זה אומר, ותקשורת חברתית. אני קלינאית תקשורת, וכשהגעתי לרואים רחוק, הסתכלתי מסביבי על חברותיי קלינאיות התקשורת, ולא ראיתי הרבה קלינאיות תקשורת שעובדות עם בוגרים על הרצף האוטיסטי, וזה הפתיע אותי. כי אם אנחנו נתחבר גם למה שסיימון ברון כהן אמר, גם אם השונות האוטיזם היא שונות שמתבטאת הרבה בתקשורת הבין אישית. וכשאנחנו באים לעבוד בסביבה אחת, כולם ביחד, אנשים עם אוטיזם, אנשים ללא אוטיזם, שיש שונות בתקשורת שהיא כן מאוד משמעותית סטטיסטית בין האוכלוסיות, כפי שנמצא במחקרים, אז יש משהו קלינאית התקשורת, המטרה שלה זה להבין את התחום הזה מאוד לעומק, כדי לדעת לתת את המענה הנכון לסביבה ולאדם על הרצף עצמו, כדי להצליח לעשות בסוף את העבודה ואת הדבר שלשמו התכנסנו. אז באמת, יחד כמובן עם כל צוות קלינאיות התקשורת, באמת פיתחנו את ההתערבות התקשורתית בתוכנית רואים רחוק. אין הרבה קלינאיות תקשורת בתוכניות להכשרה של בוגרים על הרצף בעבודה, וזה גם אחד הדברים המאוד מאוד ייחודיים בתוכנית הזאת, ואני שמחה שאני לוקחת בזה חלק. ומרגישה זכות על זה. אז כשאני מסתכלת על שני המדדים האלה, שתכף אני אפרט בדיוק יותר לעומק, חשבנו, האם יהיו הבדלים בין תחילת הקורס לסופו? האם יהיו הבדלים בין סוגי הקורסים? אולי בקורס תכנות ובקורס נדב יותר משתפרים בזה, אבל בקורס אחר פחות, אוקיי? או האם תהיה אינטראקציה ביניהם? האם יהיו מגמות שונות בשינוי בין הקורסים?
אז בואו נדבר קצת על מה זה התנהגות מסתגלת. זה ככה באמת תחום שמרפאות בעיסוק מאוד עוסקות בו, זה תחום רחב, והוא מדבר על התפקוד היומיומי שלנו בכללי. היכולת של האדם לתפקד באופן עצמאי בסביבתו, במצבים שונים, ובייחוד לבצע מגוון פעולות הנחוצות לעצמאות תקשורתית, לתפקוד חברתי ולמיומנויות הנדרשות בחיי היומיום. לפתור את הבעיות שקורות לי בחיי היומיום, לדעת למי אני צריך לפנות מתי. וגם פה, עדיין כשבדקו אנשים על הרצף עם איי-קיו בתחום הנורמה, ראו שאיכות החיים שלהם הייתה מנובט יותר ביכולות ההתנהגות המסתגלת שלהם מאשר ב-IQ. ביום העיון הזה מאוד מדברים על זה שה-IQ, כמו שאתם שומעים כבר, הוא מאוד חשוב, הוא באמת אולי נקודת פתיחה מאוד מקלה בחיים, אבל הוא לא רק העיקר, יש המון מיומנויות חשובות שמשפיעות על איכות החיים. גם כשיש לי IQ גבוה, אני צריך עדיין, כדי שאיכות החיים שלי תהיה טובה, אני צריך עוד דברים מעבר. דחיית סיפוקים, התנהגות מסתגלת. מה זה התנהגות מסתגלת? אז התנהגות מסתגלת, אנחנו לקחנו את שאלון האבס, שהוא השאלון הארוך, שמי שפה השתתף במחקר מילה, הארוך. השאלון הזה מחולק לשלושה תתי תחומים, מושגי, חברתי ומעשי. המושגי מכיל את תחום התקשורת, מיומנויות אקדמיות תפקודיות והכוונה עצמית. כשאני מסתכלת על המילים האלה, אני אומרת, איפה זה פוגש את החיילים בצבא? אוקיי? איפה הביטוי של זה? אז למשל, בתחום המושגי, זה אומר תהליכי הלמידה המקצועית שלכם. אוקיי? היכולת לעבוד בצוות, ההסתגלות לסביבה הצבאית, זה מתבטא בתחום המושגי. התחום החברתי, כשמו כן הוא, פנאי וחברה, וכמובן שכולנו מבינים איפה זה בא לידי ביטוי בחיים כחייל. והתחום המעשי, שעוסק בשימוש במשאבי קהילה, עצמאות בחיי היומיום, עבודה, שמירת בריאות ובטיחות ועזרה עצמית, בעצם בא לידי ביטוי ביכולת להיות לניידות, ניהול עצמי בעמדת העבודה, התנהלות מול בירוקרטיה צבאית, ביטחון מידע. אז אנחנו רואים שהחיים כחייל בעצם כן יכולים להיות, להיות משוקפים דרך השאלון הזה. אז זה שאלון של התנהגות מסתגלת. תקשורת חברתית, תקשורת זה תחום קצת יותר מורכב. אין שאלון אחד, בעיקר לא לאוכלוסייה הבוגרת, שמשקף את מה זה תקשורת חברתית. אבל אנחנו באמת, אני גם אמרתי את זה כבר קודם, אנחנו יודעים שכן חשוב לחקור את זה, כי, וגם אתם אמרתם את זה, אוקיי? אני חושבת שאחרי ההרצאה של גיל, שלושת התחומים הראשונים, עצמאות, תקשורת והשלישי, ותפקוד. כן, בדיוק. מה שמשתקף פה במחקר הזה. השונות התקשורתית של אנשים על הרצף מאוד משפיעה על היכולת להחזיק עבודה לאורך זמן, להתנהל מול מעסיק או מול מפקד. ותראו מה כתוב פה, היעדר תקשורת הדדית בין מעביד לעובד על רצף האוטיזם, זה מה שמהווה את אחת הסיבות העיקריות לתחלופה. אני לא אומרת תקשורת תקינה, אני מדברת על היכולת של אדם על הרצף למשל המפקד שלו לתקשר באופן הדדי, שהבנו אחד את השני. וסביבת העבודה בצהל מזמנת המון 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 סיטואציות כאלה, ולכן יש המון התייחסות לתקשורת בתוך הקורס. איך אנחנו, אז איך אני, איזה שאלונים השתמשנו, איזה כלים השתמשנו כדי למדוד את התקשורת החברתית? השתמשנו בכלים מתוקננים כמובן, היה מאוד קשה למצוא אותם. היה שאלון של כישורי שיחה, זה בעצם שיחה שאני ניהלתי עם חייל, ואחר כך קליני תקשורת שהיא לא יודעת שהחייל מאובחן על הרצף, היא שומעת שיחה.
והיא מציננת אותה לפי מדדים חשובים בתחום הפרגמטיקה של השפה. זה תחום שנחקר אצל קלינאיות תקשורת, עניין של שאלת שאלות, של שמירה על הנושא. יש פה שני כלים של ידידנו, פרופסור סיימון ברון כהן, הפופה והאמפתי קוושנט. לא נגלה לסיימון ברון כהן ששאלון האמפתי קוושנט זכה לכינוי שאלון התולעים, כי הייתה שם שאלה קצת מוזרה. אז כמובן שהיינו, שאלון הפופה, זה שאלון שמדבר, שמקריאים סיטואציות חברתיות שונות מעולם של בוגרים ומנתחים אותם ביחד, ושאלון, והאמפתיה זה אותו שאלון שהוא הציג, אז שאלון לדיווח עצמי של רמות אמפתיה, ותפיסת חברות זה עוד שאלון שהתייחסנו אליו, וכל החלקים האלה בעצם בידם לייצג את התחום הזה שנקרא תקשורת חברתית. זה תלוי בזמן שלי, תליה מחייכת, אז אולי אפשר. נכון. אנחנו בדק, אני נתתי דוגמה לתקשורת בינם לבין המעסיק או המפקד, ובמקור הזה, זה מה שהם מתארים שגרם לתחלופה גבוהה. אבל בוודאי שבהמון מחקרים אחרים על תקשורת כן מדברים בדיוק על מה שאת אמרת. אנחנו אספנו את הנתונים האלה, את המדדים האלה, ובדקנו לפני הקורס ואחרי הקורס. אז זה לא מדבר רק על תקשורת עם מפקד, זה מדבר על תקשורת בכלל. אוכלוסיית המחקר היו 49 חניכי קורסים. לקחנו בעצם שנה בתוכנית, ו-49 חניכים הם אלו שהסכימו לענות, שזה כמעט כולם. וזה כמובן היה בסדר גם מי שלא הסכים. ולתוצאות, אתם מוכנים? יש לי מערכת יחסים מאוד מורכבת עם התוצאות. טוב, רק רוצה לראות שאמרתי את כל מה שזה, כן. טוב. אז מבחינת התנהגות מסתגלת, אחרי 3 חודשים של קורס, רק 3 חודשים, נצפתה עלייה בדיווח עצמי של החניכים, בכל תתי התחומים של ההתנהגות המסתגלת, אוקיי? כשרואים כזה דבר לא מאמינים, ואז מרצים את הסטטיסטיקה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אני אסביר בדיוק מה זה אומר. חניכים שמילאו את השאלון בתחילת הקורס, דיווחו על עצמם בהתנהגות המסתגלת, ברמה מסוימת. אם תסתכלו על הגרף, השאלון הזה, האבס, הוא אחר כך, כל הציונים מתרגמים לציוני תקן. ציוני תקן זה מקביל ל-IQ. זה אומר שאם אתם רואים את המאה, המאה זה הממוצע, כמו שמאה ב-IQ זה הממוצע. אז אנשים, החניכים שדיווחו בתחילת הקורס, דיווחו על עצמם ברמה מסוימת, בתחום המושגי, החברתי והמעשי. לאחר הקורס, הם עוד פעם מילאו את השאלון הזה, אוקיי? ודיווחו על עצמם, ולפי מה שנראה בסטטיסטיקה, יש שיפור משמעותי, לפחות בתחושת המסוגלות, אם לא במסוגלות עצמה, אפשר לומר אפילו במסוגלות עצמה, היות וזה מתרגם, זה מתרגם לנורמה, בתת התחום המושגי נצפתה עלייה מאחוזון 43 לאחוזון 55, עלייה בתת התחום החברתי מאחוזון 30 לאחוזון 38, ועלייה בתת התחום המעשי מאחוזון 28 לאחוזון 43. כולם, גם האחוזונים בסוף, בתוך סטיית תקן אחת מהנורמה. ללא הבדל מובהק בין סוגי הקורסים. זה גם נקודה מאוד מאוד מעניינת. זה מה שרצינו לראות, וזה מה שראינו. זה אומר שמודל קורס ההכשרה הוא לא תלוי באיזה קורס אתה עובר.
לא היה הבדל אם אתה בקורס מידענות, אם אתה מרגיש את זה, או אם אתה בקורס פיענוח, וגם לא הייתה אינטראקציה. כולם דיווחו על עלייה. מחיאות כפיים על התנתון. מבחינת האמפתיה הרגשית, מבחינת האמפתיה, אז בסוף הקורס נצפתה עלייה מובהקת רק בתת תחום שנקרא אמפתיה רגשית. אמפתיה זה היכולת, זה יכולת מורכבת, שיש לה גם חלק קוגניטיבי וגם חלק רגשי. יש אמפתיה קוגניטיבית ואמפתיה רגשית. אמפתיה קוגניטיבית זה היכולת, היא יכולת יותר קוגניטיבית להבין מה האחר מרגיש. אוקיי? אמפתיה רגשית היא להרגיש את זה, לחוש את זה ביחד, לא משהו קוגניטיבי. ונצפתה עלייה רק בתחום הזה של האמפתיה הרגשית. עוד פעם, ללא הבדל מובהק בין הקורסים, גם את זה בדקנו פה, וללא אינטראקציה, ולא היה הבדל משמעותי באמפתיה הקוגניטיבית וכבישורים החברתיים. וגם אתם רואים פה בגרף שמלכתחילה חניכים דרגו את עצמם גבוה באמפתיה, נכון? אבל באמפתיה הרגשית זה היה משמעותי סטטיסטית השיפור בזה. מבחינת פרשנות סיטואציות חברתיות, או כמו שאחד החניכים אמר לי, או, עכשיו זה הדברים שצריך לחשוב עליהם. אנחנו נעשה פה איזשהו, גם שאלון קטן, כמו טעימה ממה שנבדקים חוו. בעצם קראנו ביחד סיטואציות חברתיות שקשורות לעולם העבודה, והיינו צריכים לפענח אותם ביחד. זאת אומרת, הנבדק היה צריך לפענח אותם. ואת הפענוח הזה אנחנו כתבנו, וקלינאי תקשורת, עוד פעם, שהיא לא יודעת שהבן אדם שענה הוא על הרצף או לא על הרצף, היא מציינת את זה לפי פרמטרים שקשורים ב-theory of mind, אוקיי? האם יש הסבר שכולל את האחר, או את הסיטואציה. אז בואו נעשה, קצת נתנסה בזה. אחד מהסיפורים, הסיטואציות, זה סיטואציה כזאת, אלונה כהן, מנהלת בחברת הייטק, זימנה ישיבה חשובה עם צוותי החברה. יש לי משהו לספר לכם, היא אמרה. ברבעון האחרון אנחנו בגרעון. חבר הדירקטוריון שוקל פיתורין של כשליש מהעובדים. כולם שקטים, עמומים, מאקלים את הבשורה. יניב, אחד ממהנדסי התוכנה, הגיע באיחור, נכנס לחדר הישיבות ואמר, "היי, תשמעו בדיחה מעולה ששמעתי אתמול בלילה." אלונה אמרה, "חברים, בואו נמשיך בישיבה. עדיין יש לנו הרבה עבודה." אוקיי? ואז שואלים, "האם מישהו אמר משהו שגרם למבוכה? האם מישהו אמר משהו לא מותאם?" באנגלית, קוראים לזה פופה. מי שרואה סיינפלד, כל סיינפלד זה פופה אחד גדול, והוא משתמש שם ממש במובן, הכוונה בפופה זה אמירה לא מותאמת, awkward situation, אוקיי? שיצרה איזה awkwardness. אז האם מישהו אמר משהו שהוא לא מותאם? התשובה לפעמים יכולה להיות כן, יכולה להיות לא, כל אחד איך שהוא מפרש את זה. בסיטואציה הזאת יש מישהו שאמר משהו לא מותאם. מי? יש פה כמה אנשים. מי אמר משהו לא מותאם? יש כאלה שאמרו אלונה, יש כאלה שאמרו יניב, יש כאלה שאמרו שניהם, אוקיי? בסיטואציה הזאת זה יניב אמר את זה, אוקיי? האם, אני יכולה לספר לכם שכשהעברתי את זה לילדים שלי שהם מתבגרים, אז הם אמרו שאלונה אמרה משהו לא מותאם. והרגשתי שהם באמת לא יודעים שבעולם העבודה, זה לא כמו, הם נורא הזדהו עם יניב, שהוא נכנס לכיתה ואמר משהו וזה, ולמה מהירים לו. אבל בעולם העבודה, בישיבה חשובה, אז לאלונה מותר להגיד, כאילו, לא מותר, אבל אלונה היא בעצם זאת שמנהלת, וברגע שמישהו אחר נכנס ומשנה קצת את האווירה, זה הדבר שהוא ככה מרגיש לכולם יותר מביך. ואז ההסבר, למה? למה זה היה? למה זה היה מביך? ופה אנחנו, קודם כל אנחנו רואים שיפור בכל התחומים, גם בכל התחומים, בכל השאלות, בניתוח הסיטואציות החברתיות, בסיטואציות שבהם נאמרו אמירה לא מותאמת. הכוונה שבסוף הקורס החניכים יותר מזהים מותאמות וחוסר מותאמות של אמירה בעולם הבוגרים. כמה זה חשוב כשאתה מגיע לצהל וכמה עובדים על זה וכמה מדברים על זה, שבצהל יש דברים שמתאים לומר, יש דברים שלא מתאים לומר, יש דרך פנייה למפקד, אוקיי? וזה חלק מהדברים שאנחנו עובדים עליהם הרבה. אז אני אקצר פה, אני יכולה לדבר על זה מלא, כן? אבל
גם ההסבר וגם התיאור הכוונה וגם התיאור של האמונה המוטעת וגם הרגש, הניתוח של זה היה הרבה יותר מדויק בסוף הקורס. לא היה שינוי בכישורי שיחה ובתפיסת חברות. ומה זה אומר? זה אומר שאנחנו רואים שקודם כל יש התחושה, הסטטיסטיקה מתחברת לתחושה. רואים את הדברים במספרים. במסגרת קורס ההכשרה המקצועי, החניכים עוברים תהליך. כולנו מרגישים את זה. וזה בא לידי ביטוי בשיפור משמעותי בדיווח העצמי בסוף הקורס, בתחומי התפקוד המסתגל, באמפתיה הרגשית, וביכולת לפענח ולפרש סיטואציות בהן נאמרו אמירות לא מותאמות. התהליך הזה, האפקט הזה, הוא משותף לכל הקורסים, והוא בלתי תלוי בתוכן הנלמד. ומכאן אני גם חושבת שיש חבר'ה שלא סיימו את הקורס, או שסיימו את הקורס ועברו לתחום אחר. הקורס הוא לא רק הלמידה המקצועית, הוא הרבה למידה המקצועית, אבל בקורס רואים את האפקט של כל המעטפת בקורס. השיפור יכול להעיד על יעילות הקורס ההכשרה המקצועי, שחלק ממטרותיו העיקריות זה שיפור בתחומים האלה, החיוניים לתפקוד מיטבי של החניכים כחיילים בצה"ל. ומלבד השיפור התפקודי, משקף השיפור באמפתיה הרגשית את גיבוש החניכים כקבוצה והעצמת תחושת השייכות אליה, שזה גם המטרה שלנו, ואנחנו כל כך שמחים שזה קורה. מה בהמשך? כמו שאמרתי, זה חלק של הקורס. בהמשך לקחנו את כל המדדים האלה, באמת הערכה גדולה לכל משתתפי המחקר. באמת, שמילאתם הרבה שאלונים בקשב, השתדלתי שזה יהיה לכם נעים ולא מציק. שוקולדים, שוברי שי שהשגתי מהאוניברסיטה, הכל באמת בשביל באמת מגיע לכם. לא שוברי שי כדי שתגידו מה שאני רציתי שתגיד, שיהיה לכם נעים למלא. והמשכנו לעקוב במדדים האלה, ונתראה כנראה בעוד יום עיון. תודה לכולם, באמת.